עכשיו אנחנו רוצים לדבר על מתקפת הסייבר העולמית בעולם, באירופה, מתמודדים עם מתקפה, תכף נבדוק האם זה מתקפת טרור או סתם האקרים שככה מוצאים איזשהו עניין בלהפיל ולפגוע. איפה ישראל בתמונה? אם ישראל מוגנת יותר, ומה קורה לכם עכשיו בבית כשאתם יושבים, מאזינים לנו? האם יכול להיות שמישהו ממש ברגעים האלו מחטט לכם במחשב של העסק או במחשב של הבית, עושה לכם נזקים ואתם לא יודעים מזה? אנחנו רוצים לשוחח עם מומחי הסייבר, דוקטור טל פאבל. שלום. שלום, שלום, ערב טוב לך מחשב למאזינים. אתה גם דוקטור למזרח התיכון, מרצה, פרשן, חוקר ומומחה לטכנולוגיה, הרבה דברים. מה הסיפור הזה? העולם הערבי פתאום גילה את נפלאות הטכנולוגיה, העולם הערבי, הערבי, לא המערבי, שפיגר אחרי העולם המערבי, פתאום נהיה איום טכנולוגי? בוא נחלק את זה לכמה דברים. לגבי השאלה הכללית שלך על טכנולוגיה בכלל במזרח התיכון, אתה יודע, הרבה פעמים אנחנו מתייחסים אל עצמנו כסטארט-אפ ניישן, אומת הסטארט-אפים ועמק הסיליקון של המזרח התיכון, ובתור מישהו שבאמת עוקב, כמו שציינת, אחר הדברים, אחר קורות הטכנולוגיה במזרח התיכון, אני יכול להגיד לך בשורה התחתונה, יש לנו לאן לשאוף, ואנחנו יכולים בהחלט להסתכל מזרחה, בעיקר למדינות המפרץ. אלו מדינות כמובן עם כסף, אבל יש להם חזון, והן מטמיעות טכנולוגיה, והן נמצאות במקומות שאנחנו לא נמצאים שם. מה אתה מתכוון? לא, לא, תסביר, המשפט הזה מאוד מעניין. מה אתה אומר? הן נמצאות, הן נמצאות במקומות שאנחנו לא, מה הכוונה? ואני לא מדבר על המתקפה, אלא אני פתחתי פה סוגריים למה שהתייחס בכלל טכנולוגיה במזרח התיכון. היום הייתה הידיעה שעד סוף השנה משטרת דובאי תפעיל ניידות אוטונומיות, רכבים אוטונומיים, אוקיי, שנוסעים לבד. אני לא חושב שמדינת ישראל נמצאת במקום הזה ובכלל לא קרובה למקום הזה. שליט דובאי לפני שנה, שנה וחצי, החליט שעד סוף 2017 העיר דובאי תהיה העיר החכמה ביותר בעולם. מהטעם הנורא נורא פשוט שעיר חכמה זאת עיר שמחה. השאלה היא, אתה יודע, השאלה אם דובאי שהיא טובעת בכסף גייסה מומחים ערביים שירשתו אותה בטכנולוגיה, או שהערבים עצמם הגיעו לרמת טכנולוגיה שישראל כבר מפגרת אחריהם? תראה, עצם שספק שיש כאן, ואנחנו מדברים בשלב הזה בכלל, אתה יודע, על בית צדדי של טכנולוגיה במזרח התיכון, אנחנו לא הגענו לנושא של התקיפה שחווינו אתמול, או שאוקראינה בעיקר חוותה אתמול, אבל בהחלט זו טכנולוגיה מערבית, אבל כשיש לך א' כסף וב' לא פחות חשוב מזה חזון, אתה יכול להגיע למקומות. ומדינות במפרץ הן ניסחו, ויש להם אתרי אינטרנט, איפה חלקן רוצות להיות ב-2021, ואיפה חלקן רוצות להיות בשנת 2030. אני לא בטוח שלישראל יש חזון שכזה, לא רק בהיבט הטכנולוגי, אלא בהיבט כולל, איפה אני כמדינה רוצה להיות. ואני כבר לא מדבר על מדפסות לתמימד, ואני לא מדבר על רחסנים, וטכנולוגיות כמו בלוקצ'יין וביומטריה והכל. יש שם כסף בהחלט, אבל יש גם חזון, וכשאתה משלב את שני הדברים האלה גם יחד, אתה יכול להגיע לדברים נפלאים. מה, אתה רוצה לומר, דוקטור טל פאבל, שהערבים לא כאלו נבערים כמו שאנחנו תמיד רצינו לחשוב? שלעולם אנחנו לא נראה את האחר נבער נחות מאיתנו. אתה יודע, אחד הדברים במשפטים שאני אוהב זה הפעם היחידה שאתה יכול להסתכל לבן אדם מלמעלה למטה זה כשאתה מושיט לו את היד להרים אותו למעלה. וגם אם יש ביניהם שהם מאויבינו, ואני לא מתכנן להתכנס לסוגיה הזאת בכלל עכשיו, המקום הזה של, תראה, כמו שאנחנו פה לא רוכבים על גמלים ברחובות כמו שפעם חשבו, אז כך גם שם לא בהכרח רוכבים על גמלים ברחובות, ויש המון חברות בינלאומיות שפותחות שם סניפים. יש פעם בשנה תחרות רחפנים בשווי עם פרס ראשון של מיליון דולר. רחפנים לטובת הציבור. כל הנושא של ערים חכמות. ישראל היא אולי סטארט-אפ ניישן ואני לא חולק ולא מערער על זה. אבל דובאי כבר לפני שנה התפיסה במדפסת לת מימד משרד שלם. משרד. השאלה אם היא פיתחה את זה או שקנתה את זה בטכנולוגיה ישראלית בכלל? תראה, האם יש טכנולוגיות בינלאומיות שמעורבות בדברים האלה? בהחלט.
בהחלט, אבל כשיש לך כסף, יש חזון ויש טכנולוגיות, אתה גם יכול להכשיר את דור העתיד שלך. טוב. אז נכון ש... יש כאן עניין של הרבה אחרת. המוח אחרה. היהודי, בוא, אתה מכחיש את המושג או שאני שואל, סתם? לא, אין כאן, אני חלילה לא מכחיש את המושג של המוח היהודי, אני רק אומר, לצד היות המוח היהודי, אל לנו לזלזל במוחות אחרים. מוח היהודי, כבודו במקומו מונח, אבל אתה יודע, הרבה פעמים כדאי גם קצת כבוד לאחר, כי חוסר בהחלט, כבוד זה גם חוסר בהחלט, אינטליגנציה. בהחלט, בהחלט. אנחנו הגענו לא לדבר פה על המוח היהודי, למרות שזו שיחה מרתקת. הסייבר, עד כמה הוא איום, עד כמה מדינות המזרח איום, או אולי סין ורוסיה, בוא תחכים אותנו קצת. תראה, התקיפה שבאמת התוודענו אליה אתמול באוקראינה, היא אירוע מעניין, היא אירוע שהוא, אתה יודע, המילה הראשונה שרוצה להגיד זה אירוע מטלטל, או משנה פה, אבל כבר היו לנו כמה אירועים כאלה בחודשים האחרונים שהם, באמת אירועים מטלטלים. מה שהיה, בעיקר אוקראינה, אבל מספר מדינות נוספות ברחבי אירופה, אבל בעיקר מרבית התקיפה הייתה כנגד אוקראינה, הותקפה בכל מערכת החיים שלה. כלומר, אם אנחנו נשאל את עצמנו, אילו מגזרים הותקפו באוקראינה אתמול, התשובה הפשוטה היא הכל. כי זה ממשל וזה בנקאות וזה חשמל וזה אנרגיה, הכל. ומי עומד מאחורי זה? מה שאתה מתאר הוא זה לא טובה. סדר גודל של פחות ממדינה, לדעתי, הלא בקיאה בעניין. שאלה טובה. מה שנקרא, אתה יודע, לפעמים אולי ימים יגידו, ואולי במקרה הזה או במקרים אחרים, גם ימים לא יגידו, ויכול להיות שלעולם לא נדע. אחד המאפיינים של הפעילות במרחב הקיברנטי הזה, להבדיל מהמרחב הפיזי, שאם... חייל, כדור, פגז, טיל, מטוס, חוצה גבול, אתה יודע בדיוק מה היה, מאיפה הוא הגיע, מה הנזק שנוצר, ואתה יודע את כל הדברים האלה ברמה מיידית, ואתה גם יודע איך להגיב. כאן אנחנו מדברים על מרחב שכמעט, אני לא אגיד שמדינה שלמה הושבתה, אבל הוא הותקפה ונפגעה. ואני לא בטוח שיש לנו אקדח מהשן, או לפחות כזה שניתן להצביע עליו, באמצעי התקשורת. אולי מבחינה מודיעינית יש אקדח מהשן, אבל לא בהכרח כזה שירצו לחשוף אותו באמצעי התקשורת. שאלה אחרונה אני רוצה לשאול אותך, מדינת ישראל, אילו מה שקרה אתמול באוקראינה היה מופנה למדינת ישראל, מצבנו היה טוב יותר? אני אחלק את זה לשניים. הטענה הבסיסית היא שכן, בהחלט שכן, מצבנו היה טוב יותר, א', כיוון שאם נחזור לנושא הקודם, באמת אותו המוח היהודי מצד אחד, מצד שני באמת אותו ניסיון שישראל צוברת מזה שנים בהתמודדות, וגם המקום הזה של באמת מוכנות, ישראל מזה מספר שנים לא מבוטל, הן מבחינת מדיניות והן מבחינת גופים והכנה, פועלת כדי להכין את עצמה ולהכין את התשתיות של המדינה בצורה המיטבית כדי למנוע מצבים שכאלה. עם זאת, חשוב באמת להגיד שאין כאן הגנה אבסולוטית. גם בעולם הפיזי שיש לנו משטרה וצבא, אז לא עלינו יכולים להיות פיגועים, כלומר, יכול מחבל לחדור גם בעולם הפיזי שבו יש לנו את כל כוחות הביטחון הרלוונטיים. כלומר, גם כאן, כשיש לנו לצורך העניין האנלוגיה, את כוחות הביטחון הקיברנטיים, שמונעים, אני לא יודע אם משקה וערב, אבל נמצאים משקה וערב על משתמעתם כדי שזה לא יקרה דבר שכזה, גם אז ייתכן מצב שבו אנחנו צריכים לקחת את זה בחשבון, ייתכן מצב ישראל... אתה אומר, כאשר זה פיזי, זה לא מספיק, על אחת כמה וכמה, כאשר מדובר בווירטואלי הלום, הקושי הוא גדול יותר. אני מודה לך על השיחה הזו, מומחי הסייבר, דוקטור טל פבל, מומחי גם למזרח התיכון וכו'. תודה רבה לך. תודה לך. פרסומות.